פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשיות מחוברות, פרשת בהר בחוקותיי, מסיימות בסייעתא דשמיא את חומש תורת כהנים, חומש ויקרא. בסוף פרשת בחוקותיי, לאחר שהתורה מביאה את רשימת הברכות, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, ונתתי גשמכם בעיתם, ונתנה הארץ יבולה, ועץ השדה ייתן פריו, והשיג לכם דיש את בציר, ובציר ישיג את זרע, ואכלתם לחמכם לשובע, וישבתם לבטח בארצכם. ומבטיח הקדוש ברוך הוא, ונתתי שלום בארץ, ושכבתם ואין מחרית. והתורה מביאה כאן רשימה של ברכות שמתחילה באלף, אם בחוקותיי תלכו, ומסתיימת באות תף, והולך אתכם קוממיות, ההתחלה באלף, מאלף ועטף, הברכות במילואם. ובהמשך, אומרת התורה, ואם לא תשמעו לי, ולא תעשו את כל המצוות האלה, ואם בחוקותיי תמאסו, ואם את משפטיי תגעל נפשכם לבלתי עשות את כל מצוותיי, ומביאה התורה כאן רשימה של 49 כללות. שהתורה מסיימת את רשימת הכללות בסוף הפרשה, וזכרתי ברית ראשונים, אשר הוצאתי אותם ארץ מצרים לעיני הגויים להיות להם לאלוהים, אני השם. אלה הפסוקים שהתורה מדברת כאן בפרשת השבוע, שעוסקת בענייני הכללות בסיום חומש ויקרא. בחרתי לעסוק בנקודה אחת בפרשה מסיבה פשוטה. בגמרא, במסכת מגילה, בדף למד א', מביאה הגמרא, תניא רבי שמעון בן אלעזר אומר, עזרא תיקן להם לישראל שיהיו קוראים קללות שבתורת כהנים קודם לעצרת, ושבמשנה תורה קודם ראש השנה. מי טעמה? אמר אביי ויתמה ריש לקיש, כדי שתכלה שנה בקללותיה. ידוע שבתורה ישנם שני קבוצות של קללות, אחת בפרשת בהר, בחוקותיי 49 קללות, ויש לנו בפרשת כי תבוא, יש לנו כפול מזה, צדיק ח' קללות, או בלשון חז"ל 100 חסר 2. אומרת הגמרא, היה מנהג שעזרא הסופר תיקן לקרות קללות לפני ראש השנה וקללות לפני חג העצרת. למה? כדי שתכלה שנה וקללותיה. צריך לדעת שבתקופתו של עזרא הסופר היו מסיימים את ספר התורה אחת לשלוש שנים. הסיבוב ארך שלוש שנים, אז ממילא הפעם לא יצא שפרשת בחוקותיי תהיה לפני חג העצרת, והפעם לא יצא שראש השנה תהיה לפני, שפרשת כי תבוא תהיה לפני ראש השנה. אז לכן תיקן עזרא להוציא ספר תורה מיוחד ולקרוא בו קללות, כמו שאנחנו קוראים בראש חודש מוציאים ספר תורה, היו מוציאים בשבת, שני שבתות שלפני הרגל, היו מוציאים ספר תורה וקוראים קללות. מה הייתה, מה אומרת הגמרא? כדי שתכלה שנה וקללותיה. לפני כניסת ראש השנה, בכל שנה ושנה, אנחנו אומרים פיוט שחיבר אותה רבי אברהם חזק, אחות קטנה, תפילותיה אורחה, ושם מסתיים, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. זה יש לנו בכל שנה ושנה בסיום השנה. שואלת הגמרא, מובן שקוראים קללות לפני ראש השנה כי זה יום סיומה של שנה. אתו עצרת ראש השנה? עצרת זה ראש השנה, עצרת זה לא ראש השנה. אומרת הגמרא, אם, כן, התשובה היא כן. עצרת נע מראש השנה. דתנן הוא בעצרת על פירות האילן. בעצרת נידונים על פירות האילן, והיות ונידונים על פירות האילן, אז זה גם כן ראש השנה. מקורם של דברים בגמרא בראש השנה, בדף ט"ז, אומרת הגמרא, בארבעה פרקים העולם נידון, בפסח על התבואה, בשבועות נידונים על פירות האילן, בראש השנה כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון, שנאמר, היוצר יחד ליבם והמבין אל כל מעשיהם, ובחג נידונים על המים, אז יש לנו ארבעה ימים, ארבעה זמנים של דינים. אם ככה אומרת הגמרא, כן, זה ראש השנה, כי בעצרת נידונים על פירות האילן. אומר מורים חז"ל מיד, כך אומר גם תוספות, שאתה לא מסמיך את הקללות, אתה לא מסמיך אותם לחג. צריכה להיות שבת הפסקה,
בין הקללות לבין החג. אז קוראים את הקללות בפרשת כי תבוא, אחרי זה יש לך הפסקה של פרשת ניצבים או ניצבים וילך לפני ראש השנה. אותו דבר כאן, השבת נקרא קללות בפרשת בחוקותיי, ושבוע הבא ברצות השם יתברך פרשת במדבר, היא המפסיקה בין החג לבין הקללות. אלה הדברים שאומרים לנו רבותינו, כדי לא להסמיך את הקללות אל החג. כל אחד שואל את עצמו, אם באמת מוציאים ספר תורה לפני חג השבועות כדי שתכלה שנה וקללותיה, למה לא מוציאים ספר תורה לפני פסח? בפסח נידונים, אותו דבר, גם בפסח נידונים, על התבועה, למה שם לא מוציאים? מי שמה לפני סוכות אתה לא יכול להוציא, כי אין לך שבת הפסקה. אם אתה מוציא, אין לך שתי שבתות לפני חג הסוכות, אז אתה לא יכול לקרוא. חוץ מזה, כבר קראת שתי שבועות לפני ראש השנה, קראת הקללות, אז אין טעם שבועיים אחר כך עוד פעם לקרוא. אז לכן לא חוזרים פעם נוספת, אבל לפני פסח אתה ודאי יכול לקרוא. למה לא קוראים פעם נוספת לפני פסח? גם זה בחינה של ראש השנה, תגיד תכלה שנה וקללותיה. ואם אתה רואה שתקנו להוציא דווקא לגבי פירות האילן, משמע שלפירות האילן יש יותר משמעות של דינים מאשר לגבי התבועה. ולכן אומרים המפרשים כולם שהכוונה היא לא כפשוטה. חז"ל הקדושים לא מדברים שנידונים על פירות האילן. ודאי שנידונים על פירות האילן. נידונים על פירות האילן, נידונים על הענבים ועל התמרים, ועל כל הפירות שיש לנו, על זה נידונים. אבל לא זה הכוונה שמוציאים ספר תורה כי נידונים על פירות האילן. לא פירות האילן היא המקנה הוצאת ספר תורה עם קריאת צללות. מה שגורם את יציאת הכללות החוצה זה בגלל העומק שמונח שנידונים על פירות האילן. למה הכוונה פירות האילן? כותב הרוקח, רבי אליעזר מגרמייזה, בפרשס פינחוס. מה זה פירוש הדבר שנידונים על פירות האילן? אומר שמה הרוקח, בפרשת פנחס לא נאמר חג לגבי חג השבועות. כתוב, וביום הביקורים לא מופיע שם חג. אומר למה? משום שהוא יום דין על התורה. המטרה ביום הזה, הקדוש ברוך הוא דן דין על התורה. כתוב, שבעצרת נידונים על פירות האילן, והכוונה נקראת פרי עץ חיים. עץ חיים מלה מחזיקים בזה התורה, והפירות שלה זה הלימוד, התורה והמצוות, וכל זה נידון בחג השבועות. כמה אדם יזכה ללמוד תורה, כמה הוא יבין את התורה, כמה הוא יחדש בתורה, כמה הוא סייעתא דשמיא בתורה, כל זה נידון בחג השבועות, שהכוונה שלו שנידונים על פירות האילן, האילן הכוונה לאדם, האדם כי עץ חיים היא, כי האדם עץ השדה, והעץ גם נקרא תורה, נקראת בשם עץ, כמו שכתוב עץ חיים היא למחזיקים בה, והפירות שלה, הכוונה לתורה הקדושה, אז על זה נידונים בחג השבועות, אז לא מוציא, לא נוציאים ספר תורה כשדנים על הפירות, כי אם היו דנים על הפירות, הכוונה על הענבים והפרסיקים, אז ודאי שהיו מוציאים גם ספר תורה לפני פסח שנידונים על התבועה. אבל לא זה הכוונה. הכוונה שלנו כאן שדנים את האדם לגבי מה? לגבי הפירות הרוחניים שלו. אז יש יום גשמי, ויום הגשמי שדנים על הגשמיות של האדם הוא ראש השנה, ויש לנו דין רוחני, והדין הרוחני של האדם זה הכוונה שנידונים בחג השבועות. מה מונח בעניין הזה? כתוב בשפת אמת דבר פלא, פסח שנת תף רי שנון דלת. אני מקריא לכם דבר פלא. וראיתי בזוהר, פרשת עשווה, שכל השנה תלויה בשבע שבועות אלו. כל מהלך אדם, מה יקרה איתו במהלך השנה, נמצא בשבע שבתות האלה שבין פסח לעצרת, שהרמב"ן כותב שזה חול המועד אחד ארוך, כך כותב הרמב"ן בפרשת אמור, על מפסח ועד עצרת זה חול המועד, והכל נידון בזמן הזה. ומי שמתקן אלו הימים, כותב לנו השפת אמת, כראוי, אין צריך להיות נשפט בימי ראש השנה וחודש תשרי. אדם שדן את עצמו בימים האלה, ועושה, מתקן את עצמו בשבעת השבועות האלה, אין לו מה לדאוג מראש השנה ויום הכיפורים. אם סידרת לעצמך את שבע השבתות האלה, אתה מסודר, אומר לנו השפת אמת. והעניין הוא, דכתיב תורת השם תמימה, והכל נברא בכוח התורה. וכשבני ישראל מקבלים הכל בכוח התורה, ויודעים שזה עיקר היות הכל, ועושים הכל תפל אל התורה, אז התורה משפיעה להם כל שצריך להם, וממתקת להם כל הדינים. אם אדם יודע שהכל מגיע מהתורה, אז התורה תספק לו את הכל, כי התורה מגינה מכל דבר. זה היסוד שכותב לנו השפת אמת, דבר נפלא. אז מה המטרה בהוצאת הספר תורה? אז כתוב ברמז רבי משה זקוטה לזוהר,
הוא כותב שהמטרה להכניס באדם פחד, כי ברגע שהאדם פוחד, אז זה מחזיר אותו בתשובה. כמו שאומרת הגמרא במסכת ברכות דף זין, טובה מרדות אחת בליבו של אדם, יותר מ-100 מלכויות, שנאמר תחת גערה במבין, מעקות כסיל 100. יותר טוב שנותן גערה והוא מבין מה אתה מתכוון, יותר מה שלהלקות אותו 100 פעמים, הוא לא מבין מה אתה אומר. אז המטרה להכניס את האדם לפחד, כי אדם שמפחד, אז הוא נכנע, וזה מה שנאמר בפרשה שלנו, אומרת התורה. ברגע שהאדם נכנע, או אז יכנע לבבה מערב, ואז ירצו את אבונם, אם הלב של האדם יכנע, על ידי זה שיהיה לו לב שיפחד, אז יש לו לב נשבר ונתקה. הלב נשבר ונתקה, אלוקים לא תפסה, אז הוא חוזר בתשובה שלמה. הפחד מביא את האדם לתשובה. שמעתי שהרב גלינסקי, זכר צדיק לברכה, היה לו שכן שהיה רחוק משמירת תורה ומצוות. והוא כל פעם אמר לו, בוא תשמור, תעשה, תניח תפילין. הוא אומר, כמה זמן לוקח להניח תפילין? לוקח בדיוק דקה אחת. אתה מתגלח? כמה זמן לוקח לך להתגלח? 2 דקות. אתה מצחצח שיניים דקה, תפילין אותו דבר, ייקח לך בדיוק אותו זמן. תשים, תניח על היד, תשים על הראש, תגיד שמע ישראל השם אחד, תוריד את זה. אל תקפל בחזרה, לקפל לוקח זמן. תשים אותו ככה בניילון, שלא ייקח לך זמן. אם יש לך חסר לך זמן, כאילו אתה עסוק מאוד, אל תעשה. יופי, בסדר גמור. אמר לו פעם, פעמיים, 3, 4 חודשים, שנים, לא עזר כלום. נכנס באוזן אחת, יצא מהשנייה. למרות שהיהודי ספרדי, בספרדים כולם דתיים. אין אחד שהוא לא דתי בספרדים. כולם דתיים, לפחות בפוטנציאל. כולם מכירים את כל המנהגים וכל השיטות, הכל בסדר. נו, לא, משום מה, תפס הבן אדם הזה, הוא לא מניח תפילין. אמר לו כל פעם, גלינסקי, פגשתי אותו, אמרתי לו, תשמע, קרקפת דלא מנח תפילין, זה סיפור אחר. בוא תניח תפילין, זה לוקח דקה. שבת לא צריך להניח, יש לך 6 ימים בשבוע, תגיד שהפרויקט 2 דקות, 12 דקות בשבוע. כמה זה 12, יצא לך כל השעה, כל החודש כולו, כמה יש לך? פחות משעה. אז מה אכפת לך? הוא אומר, שנים אני מדבר, מנחס באוזן אחת, יוצא מהאוזן השנייה. שום דבר לא. יום אחד הוא אומר, אני רואה אותו במרפסת של הבית, אני רואה אותו יושב עם תפילין. תפילין יושב במרפסת, מתפלל. בהתחלה חשבתי, זה אח שלו, הוא אומר, כי יש לו אח דתי, אז חשבתי, אולי זה אח שלו, בא מארצות הברית. בסוף אני מתקרר, אני רואה אותו, לא פחות ולא יותר עם תפילין. אחרי כמה ימים אני פוגש אותו בחדר מדרגות, אני אומר לו, דוד, תגיד, מה הסיפור שלך? ראיתי אותך עם תפילין, אומר, אל תשאל הרב גלינסקי, יש לי כאבי בטן, השם ירחם. כואב לי הבטן, ואני מרגיש לא טוב, הלכתי לרופא, נתן לי לעשות חוקנבריום. יש תרופה כזאת, מכניסים, עושים צילום, חוקנבריום. בקיצור, עשיתי, יש כבר תשובות, הרופא מאוד לא מרוצה מהתשובות. שלח אותי לבדיקות, שמכניסים מצלמה מבפנים, לבדוק מה נעשה, הוא אומר, אני פוחד פחד מוות. אז אמרתי, דבר ראשון, שיהיה תפילין על הראש, כמו שאמרת, איך אמרת, קרקפת זה לא מנח תפילין, שיהיה על הראש תפילין, אמרתי לו, אשריך, תהיה בריא, עזבתי אותו, אומר, יצאתי לרחוב, הרמתי את עיניי למרום, אמרתי, ריבונו של עולם, תראה, כולם אוהבים אותך, רק חסר להם קצת כאבי בטן. אין אחד שלא אוהב אותך. כולם אוהבים אותך, קצת כאבי בטן, נסתדר. אומר הפסוק, זה מה שכתוב כאן, אומרת התורה, או אז יכנה לבבה מערל. לכן מוציאים את הספר תורה וקוראים בו כללות. אומר הרמז, רבי משה זקוטה, על ידי זה מתעורר באדם פחד ומורא, והפחד והמורא מביא את האדם לחזרה בתשובה. עד כאן הדברים שיש לנו. אם ככה למדנו, שמה שכתוב שבעצרת נידונים על פירות האילן, לא הכוונה לפירות, הענבים, לפרסיקים. הכוונה בפירות האילן, הכוונה לרוחניות של האדם, לתורה שלו, או כמו שאומר השפת אמת, אדם שמתעורר לתשובה על ידי מה? בשבע השבועות האלה, אז אין לו מה לדאוג, לא בימים של ראש השנה ויום הכיפורים, הוא מסודר מהבחינה הזאת, וזה הכוונה נידונים על פירות האילן. אותו דבר מביא השלה הקדוש בשם ספר תולעת יעקב, רבי יעקב גבאי, שזה היסוד הזה, נידונים על פירות האילן, הוא כותב, אני אקריא לכם את הקטע שלו, מתוך השלה הקדוש, מסכת שבועות, דף למד. כמו בראש השנה רצה הקדוש ברוך הוא להשגיח ולדרוש מעשה בני אדם, כי הוא יום הבריאה הראשונה וחידוש העולם. כמו בראש השנה הקדוש ברוך הוא דן את האדם, למה? כי היום הזה הוא נברא, ויפח באפיו נשמת חיים. כן רצה ביום מתן תורה, שהוא מורה על חידוש העולם, ומה לעשות? להשגיח ולדרוש על מעשה העולם, ולדונו על פירות האילן. וכבר ביארנו, כותב רבי יעקב גבאי, כי הפירות ההם הם הנשמות הפורחות מאילנו של הקדוש ברוך הוא, והעולם נידון ביום זה על התורה, היות וזה היה יום קבלת התורה,
אז האדם נידון כמה הוא משגיח בתורה וכמה הוא עמל בתורה שניתנה בו, שביטלו את עצמם ממנו, והוא אומרו על פירות האילן, הכוונה השלימם בתורה ובמצוות. עד כאן הדברים שכותב לנו אשלי הקדוש בשם ספר תולעת יעקב בסייעתא דשמיא. סיימנו עם הנושא הזה. עם אלה הדברים הייתי רוצה להיכנס לתוך סוגיה שקשורה לפרשת הקללות וללמוד מנה כמה וכמה יסודות נלהבים. בעל הטורים בתחילת הפרשה במילים אם בחוקותיי תלכו, כותב בעל הטורים, אם בחוקותיי תלכו ראשי תיבות אבות. אם בחוקותיי תלכו ראשי תיבות אבות. אומר בעל הטורים שתלכו בדרך אבות. המטרה של אם בחוקותיי תלכו, איך תלכו? תלך בדרך אבות, זה מה שראשי תיבות. אותו דבר מופיע בשחל התורה, אותו דבר, רק השחל התורה מוסיף גם את המילה הבאה. אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו, אז אם תיקח גם את המילה הבאה, אם בחוקותיי תלכו ואת, קיבלת את המילה אבות, אבל הפעם האבות הוא מלא. יש לך א', ב', ת' וו', אבות מלא. אצל בעל הטורים זה אבות חסר, כאן יש לך אבות מלא. אלה הדברים שכותב כאן בעל הטורים. אותו דבר מופיע גם בבעל הטורים, בדברים פרק ח' פסוק א', אשר נשבע השם לאבותיכם, כותב בעל הטורים, וסמך לי, וזכרת את כל הדרך, לומר, שתזכור דרך שהלכו בו אבותיך, ותלך גם אתה בו. אלה הדברים שכותב לנו בעל הטורים. כמובן שכל אחד שואל את עצמו, נכון, יצא כאן ראשי תיבות אבות, אבל למה, מה הדגש המושם כאן, שאם בחוקותיי תלכו הכוונה לאבות, מה המסר שכתוב כאן, אנחנו בעזרת השם רוצים להיכנס לנושא. בפרשה שלנו באמת מוזכרים האבות. איפה מוזכרים האבות? בסוף פרשת בחוקותיי, בסוף הכללות, אומרת התורה, וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור, והארץ אזכור. אז הנה יש לנו כאן מקום שבו מוזכרים האבות הקדושים. אז מילא, אם מוזכרים בפרשה הזאת האבות הקדושים, למרות שזה לא ספרם של אבות, כידוע לכולם, זה חומש ויקרא, זה תורת כהנים, מה נכנסו כאן האבות הקדושים? אז לכן הוא מצא רמז, אם בחוקותיי תלכו, יש לך כאן רמז לעניין של האבות הקדושים. החידה מביא בשם הרוקח, שיש בפסוק הזה 15 תיבות, כך הוא כותב, 15 תיבות יש. וללמדך שאבות הקדושים ראו זה את זה 15 שנה. היו רק במצבתא שאברהם, יצחק ויעקב חיו ביחד, זה נמשך על פני 15 שנה. למה 15 שנה? שהרי בשעה שנפטר אברהם אבינו, בני כמה היו יעקב ועשיו, היו בני 15 שנה. עד גיל 13 כתוב בחז"ל, היו הולכים לאותו תלמוד תורה. משם ואילך זה פנה לתלמוד תורה, וזה פנה לעצות חיות ועופות. אומר בעל הטור, אומר האחידה בשם הרוקח, 15 תיבות יש במילים האלה, ו-15 התיבות האלה למדך ש-15 שנים הם היו ביחד, חיו ביחד 15 שנים. עד כאן הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא. הייתי רוצה רק לעמוד על יסוד נפלא, והיסוד הנפלא הזה להוסיף עליו שאלה של הרמב"ן. והאמת היא שזה לא שאלה של הרמב"ן, זה שאלת הזוהר, אבל הרמב"ן כאן מביא אותה והוא זמין לפנינו, אז אפשר לקרוא מה שכותב הרמב"ן. רבותיי, בפרשת השבוע יש לנו 49 קללות. זה מכפלה של 7-7. ועברתי לכם 7 על חטאותיכם, זה מופיע 7, נהיה לנו 49. יש לנו בפרשת כי תבוא, יש לנו 98, או בלשון חז"ל 100 חסר 2. זה הלשון של חז"ל. מה זה המספר 98? אולי נראה בהמשך. בגמרא, הגמרא אומרת שכאן הפסוקים בפרשת השבוע שלנו כתובות הקללות בלשון רבים, ואילו בפרשת כי תבוא עוסקת התורה בקללות בלשון יחיד. זה גם סוגיה כאן בגמרא במסכת מגילה בדף למד א'. למה כאן הוא ביחיד, למה כאן הוא ברבים, זה נושא שצריך לדבר עליו, אבל בכל אופן נשאיר את זה כך. כאן יש לנו הקללות הן בלשון רבים, שם בפרשת כי תבוא היא בלשון יחיד. ואנחנו רוצים בעזרת השם לבאר למה. אני רוצה לשתף אתכם בחוויה. בשבת קודש שעברה עלינו לטובה, ראיתי בידיי ספר שירים של משפחת אבוחצירא, זכר צדיקים וקדושים לברכה. ראש השולשלת רבי יעקב אבוחצירא, הבן שלו רבי מסעוד אבוחצירא, וכך כל משפחת אבוחצירא. ראיתי ספר שירים של משפחת אבוחצירא, כמובן שירים, אני מאוד מחבב פיוטים ושירים, אבל בעיקר שיש בהם הסברים, שאתה רואה הסבר, מה המילים שכתובים שם, מה המשמעות שלהם.
צריך לדעת שאנשים גדולים כתבו פיוטים תמונים בתוכו גמרות וסוגיות וזוהר, והפיוט הזה שנקרא יש העוקד והנעקד, שאומרים בני עדות ספרד בראש השנה, יש שם המון, המון חידושים שישנם לגבי עקדת יצחק שמופיעים שם בפיוט הזה, ומהם לומדים גם לגבי מדרשים נוספים שלא כולם תחת ידינו. אני לא הולך עכשיו להיכנס לכל הנושא של הפיוטים, אבל היות ובשבת האחרונה ראיתי את הספר הזה, מצאתי שם פיוט מאוד יפה, אני רוצה להקריא בפניכם את הפיוט, כי שם היה לי חידוש גדול שהפיוט הזה נוגע אלינו, לסוגיה שלנו, בפרשת השבוע. אז בואו נקרא בצוותא את הפיוט, אם לא אכפת לכם, למרות שאנחנו כבר אחרי ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי, אבל עם כל זה, בשנה הבאה, בפרשת בארבע חוקותיי, אנחנו נהיה לפני ההילולה. אז אפשר, מה שנקרא, להשמיע את זה כדי שיתאים לשנה הבאה. בואו נקרא את המילים שלו בפנים, לא נקרא את כולו, זה ארוך, אבל לפחות קטע קטן. אז אמר בתושבחתה ליקר בוצינה קדישה, כותב רבי מסעוד אבו חסירה, אני רוצה לשיר ולזמר בדברי שבח לכבוד המאור הגדול, הקדוש רבי שמעון בר יוחאי. ערק לגוי חד מארתה, הוא ברח למערה אחת, התאמר מבני אנשה, התחבא מבני אדם, איפה הוא התחבא מבני אדם? איהו, וברי בר קלישה, הוא ביחד עם הבן שלו הקטן, רבי לזר ברבי שמעון. ויתרחיש להוניסה, נעשה להם נס, רבי שמעון איהו רישא דכולו צדיקיה, רבי שמעון הוא הראש של כל הצדיקים. נפק להו חד חרובה, יצא להם חרוב אחד, וכידוע לכולם מה שכתוב בספרים, שהחרוב הזה בשבת נעשה לתמר, כידוע לכולם, למה נעשה תמר ולא ענבים, נשאיר את זה פעם להסברים אחרים. נפק להו חד חרובה ומעיין הקדמהון, נפתח להם. ריבון עלמין, הקדוש ברוך הוא, ריבון עלמה, מל כתבה, הקדוש ברוך הוא, מלך הטוב, סגי באה בעיקרון, הקדוש ברוך הוא היה חפץ בעיקרם, אז מה הוא עשה? סתרי תורה הודה להון, הוא בא והודיע להם סתרי תורה. חגיר חרצין שדר להון, הוא שלח להם שליח, שילמד איתם, מי השליח שהוא שלח? אליהו הנביא, כל יום עטרי זימנה, כל יום הוא בא פעמיים, הגיע אליהו הנביא. יום אחד, תשמעו את זה, הקטע הזה, פשוט פלא פלאי פלאות. יום אחד, חכי מדרה. יום אחד, לא קשור לרבי שמעון בר יוחאי. בבית המדרש ישבו חכמי הדור. כמו שהיה לנו קודם חכמי הדור שישב רבי שמעון בר יוחאי ורבי יהודה ברבי לוי, וישב שם רבי יוסי, וישב שם שמעון בן גרים, יהודה בן גרים, כל זה מה שהסכמה מביאה שם בשבת למד ג', יום אחד ישבו בבית המדרש. יום אחד חכי מדרה באורייתא, הבו גרסין, חכמי התורה ישבו והגו בתורה, כותב בפיוט שלו רבי מסעוד אבו חצירה. באו באותה יקירה ולא אשכחו תירוצין, הייתה להם שאלה חזקה מאוד, והם לא מצאו תירוץ. מה לעשות? רבי שמעון בר יוחאי לא היה, ביות ולא רבי שמעון בר יוחאי לא היה מי שיתרץ להם את התירוצים. אחד מרבנן קדישין, אחד מהחכמים בבית המדרש, ששמו הוא רבי יוסי בר יהודה, חמה אופין הבו טסין, הוא ראה עופות שעושים טיסה, עופות עושים טיסה, ובתריו יונה עתיה, לאחר העופות, לא כתוב כאן את שמות העופות, עשו את המשלחת של עופות, ובתריו יונה עתיה, הלכה אחריהם יונה. מה קרחה מאינון אופין, כשראה רבי יוסי ברבי יהודה את העופות, הוא פנה ליונה, שפיננה שפיננה, הוא אומר יונה יונה, לך יאות מכל שייפין, לך יתמתאים מכל העופות שישנם כאן, למיבת שליחותנה, לעשות את השליחות שאני רוצה שתבצעי בשבילי. למה? בגין דעת מהימנה, מעידן יום מתופנה, את נחשבת לנאמנה עוד מימי המבול. בימי המבול מה עשה? כתוב שנוח שלח את מה? שלח את היונה, למה הוא יכל לשלוח את העורב? העורב לא קיבל את העבודה, ולכן הסתובב מסביב לטבע, והשים את נוח שהוא זרק אותו מהטבע, כי הוא חושק, אומר היונה, היונה משכנה מצל צדיקים, כידוע לכולם, כך כתוב בחזל, לכן כתוב בפסוק, וישלח נוח את היונה מאיתו, מה זה מאיתו? אומרת הגמרא, שהיונים תמיד משכנה משל צדיקים, שמעתי מהרב אחד, לא זוכר במי שמעתי את זה מהרב בצרי, אני חושב ממנו שמעתי את זה. לא, לא, אבל רב מוצפי, סליחה.
הרב מוצפי אמר שהוא היה מאושפז בבית חולים הדסה, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו אריכות ימים ובריאות איתנה, והוא אומר, כל החלונות בהדסה, הכל מלא יונים. הוא אומר, כל החלונות בהדסה מלא יונים. הוא אומר, למה? כיוון שמשכנם של העופות אצל הצדיקים, וכתוב ששכינה נמצאת למעלה מראשותיו של חולה, אז לכן הכל של מלא יונים, כך הוא אמר. הוא אומר, אבל בת כנסת, הכל מלא עורבים. הכל מלא עורבים. אז הוא אומר, הנה, היונה, היא נחשבת טובה, משכנה אצל הצדיקים, השתמש בה, נוח השתמש בה בשביל... בשביל השליחות שלו, אז אני רוצה להשתמש בך לשליחות הזאת. למה? הוא אומר לה פשוט מאוד, מעידן יום התופנה, מעט ששלחו את היונה במאה המבול, דיוקן הדרי שומיה, את ראויה לעשות את זה. למה? בגלל שעם ישראל הוא ראש לכל האומות, וידע על כולם שהיונה, כנסת ישראל, עם שאלה ליונה, פתחי לי, אחותי, רעייתי, יונתי. טוב, סב, היי פיתקה, הוביל יתי, מה עשה? כתב רבי יוסי ברבי יהודה, כתב את השאלה, ונתן את זה ליונה, שתיקח את זה למקום ששם נמצא רבי שמעון בר יוחאי. אומר הפייטן, קדם בר יוחאי חברנה. הוא אמר, בבקשה, תשלחי את זה לחברנו, רבי שמעון בר יוחאי, ופירוקה יתיב לנו, שיענה לנו על השאלה שיש לנו, שבבקשה יחזיר לנו את השאלה. אז זה הפירוקה שיהיה לנו, זה מה שהוא ביקש, יפה מאוד. הסתחרה יונה, היונה היא עשתה סיבוב, ואחרי שהיונה הזאת עשתה סיבוב, פיתקה נטלה בתיקונה, היא לקחה את הפתק שכתב לה רבי יוסי ברבי יהודה, ופחה לצאת שמיה, אפה, לכיוון השמיים. תראו איזה יופי של סיפור. נו. עד קדמת יונה אזלת, אומר הפייטן, עד שהיונה הלכה לפני רבי שמעון בר יוחאי, ושביעת פיתקה דנה, הוא הניח את הפתק לפני רבי שמעון בר יוחאי, איך היא זעתה, איך היא זעתה, איפה נמצא המערה שלו, בפקיעין או בלוד, אני לא יודע איפה הייתה המערה, בכל אופן, עד שהיא זעתה את זה, הסתכל בי עינוי זלגת, הסתכל רבי שמעון בר יוחאי בפתק, ועיניו זלגו דמעות, וכך אמר, הסתכל ית עינוי זלגת דימין על ההוא עניינה, אמר, על פרישותא מן חבריא כבחינא, אני בוכה על זה שיצאתי, אני נמצא בתוך מערה, אבל לא נמצא ליד כל החברים. ודלא יתגל ין מילאיה. הוא אומר, אנחנו מופרשים רחולים אחד מהשני, ואני לא יודע לפרש להם את הדברים. תראי, צריכים לשלוח לי מכתבים עם יונת דואר. ועד אבובחי וברי אימי בתרוויון, תוך שהם בוכים שניהם, רבי שמעון בר יוחאי ורב לוזור ברב שמעון, ריבון אלמה, הקדוש ברוך הוא יתברך שמו לעד, מה עשה? לא נשתחי, הקדוש ברוך הוא יסתכל עליהם, והשגיח בצערם, ואליהו שדר להון, הוא שלח להם את אליהו הנביא, לשקחה יד דימהון, להשכיח את הדמעות של רב לוזור ברב שמעון ורבי שמעון בר יוחאי. פריש להון יד קיצהון, הוא פירש להם את השאלה שהייתה שם בתוך המכתב הזה, דירמיז בלבטיה, התשובה רמוזה בכללות. איזה כללות? יש לנו כאן כללות בפרשת, בפרשת בחוקותיי, ויש לנו כללות בפרשת כי תבוא. אז הרמז, השאלה הייתה, והשאלה הזאת הייתה, ושם הוא אמר להם, בואו אני אפרש לכם את זה דרך הכללות. ולכן זה קשור לפרשת השבוע, כי שם נמצאת התשובה. דנה פתגם עידן רמסה, המעשה הזה היה לעת ערב, מה עשה? שב לשפיבינן בפומי, הוא לקח את היונה ושם לה את הפתק בתוך הפה, הכניס את זה בתוך התיבת דואר, פתר, דחה בתוך את התשובה. נטלת, היונה לקחה את זה, ואז לטייסה, הלכה ואפה. עד היא מתת אתר כמה, היא חזרה בחזרה למקום שבמנה שלחו אותה, ואשכחת לחכימה, היא פוגשת בחוץ את רבי יוסי ברבי יהודה, הוא ששלח אותה, בדה כתובה, היה מבסוט, הנה היונה, עשתה שירותי UPS, הלוך חזור, הלכה לרבי שמעון בר יוחאי, שלחתי פתק לבן, חזר בחזרה פתח ורוד, סימן שזה תשובה, זה לא אתה מביא אותו פסק הלוך חזור, יש תשובה. נו, מיד הוביל יתה לחברי, לקח את הפתק והביא את זה לחברים שלו. טוב, עד כאן הדברים שכתוב כאן מה שנוגע אלינו. אני רוצה להביא לכם את הסיפור. הסיפור הזה נמצא בזויר בפרשס קיצובוי. בזכות השיר הזה הגעתי אל הזוהר הזה. הזוהר הזה שם מדבר על שאלה, והשאלה, השאלה שהציקה לחברים בבית המדרש, זאת השאלה. יום אחד, אני מקריא לכם עכשיו זוהר, הזוהר נמצא בפרשס קיסובוי.
יום אחד, אבו חכימה בבית מדרשה, שואלים ואמרים, החברים בבית המדרש, הייתה להם שאלה. כללות שבתורת כהנים אינו כנגד בית ראשון. הכללות שנמצאות בתורת כהנים מחוברות לבית ראשון. כללות שבמשנה תורה כנגד בית שני, בגלות האחרונה. בכללות שבתורת כהנים יתבעו הבטחות. בכללות שמופיעות בפרשת השבוע יש בשורות טובות. מה? וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את צרי אברהם אזכור, והארץ אזכור. יש לנו שם הבטחות, יש בשורות טובות. ואצל התימנים כמדומני, מתרגמים, לא מתרגמים את הכללות. יש תמיד קוראים שתיים מקרא, יש קוראים מקרא ותרדום, יש צ'אג', קוראים טאג'. כמדומני אצל התימנים, את הכללות לא מתרגמים. נכון? רק מתאימים, וזכרתי את בריתי יעקב, זה המקום הראשון שמתחיל מתרגם. אצלנו, אחינו האשכנזים, מה עושים? קוראים הכל בשקט, בעל קורא, קורא את זה נמוך, הוא מגיע, וזכרתי את בריתי, שם אומרים את הכל, עובר לראשון, אתה רואה אותו פתאום, מגביע את הקול שלו חזק בסייעתא דשמיא. אצל התימנים לא מתרגמים את הכללות. אתה רואה שיש כאן בשורות טובות, וזכרתי את בריתי יעקב, והפסוק אחרי זה, ואף גם זאת ביותם בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא גאלתים, לכלותם, להפר בריתי איתם, יש כאן תקווה. וכללות שבמשנה תורה, לית לאו תקווה. והכללות שבמשנה תורה אין להן תקווה. ולית באו נחמה כלל, כמו דכתיב בכללות קדמיים. בכללות הראשונות יש תקווה, פה אין תקווה. ולא המיידי, הם לא ידעו את התשובה, היות והם לא ידעו את התשובה, אומר הזוהר, קם רבי יוסי, רבי יהודה ברבי לוי, קם רבי יהודה ברבי לוי, אחד מחברי המדרש, ואמר, חבל על גריאותא דבר יוחאי, חבל שבר יוחאי לא נמצא איתנו, ולית מאן דידא מיניה, אף אחד לא יודע איפה הוא נמצא, ואילו ידי לית הרשות לגלה עלי, גם אם אנחנו יודעים איפה הוא, אין לרשות לגלות את מקומו, כדי שלא יתפס לידי הרומאים. וכאן מתחיל הסיפור. רבי יהודה ברבי יוסי קם יום אחד בספרה, וחמה כל אינין אופין, דינו הווי טסן, ושפין אחד להזלבת ראיו. הוא ראה עופות שעפים, וראה תור, יונה, שהולכת אחריו. קם על רגלוי ואומר, שפיננה, שפיננה, מאימנה מיום התופנה, תמנת, מיום שמה, שירד גשם. דקיואנה דעלמה קדיש לך יאות, ולך נאה, זיל ועבדי לי לשליחותה, חדה לבר יוחאי, באתר דיו תמל, בבקשה, תעשי לי שליחות למערה של רבי יוחנן, שרבי שמעון בר יוחאי ששם הוא נמצא. ומה עשה? אותו דבר. הוא אומר, הסתחה ושפינה לה, וקם את קמי, כתב פתקה חדה, ואמר מה זה אמר, וקם השפינה ונת לה בפומה, ואז תגבר רבי שמעון, ושביעת לה בכנפי. הסתכל בה ופתקה, ובכה הוא ורבי אלעזר ברי, ואומר בחינה, על פרישותא מן חבריה, על שאני פרוש מן החברים, ובחינה על מילין אילין דלא יתגל אלון, מה שהם לא מבינים את הפשט הזה, ואין לנו פשט. אז זה אחיית אליהו נביא זכור לטוב. בינתיים הגיע אליהו נביא זכור לטוב. ומה הוא אומר לו? הוא שואל אותו, מה אתה עצוב כל כך? מה קרה? הוא שואל את רבי שמעון בר יוחאי, מה אתה בוכה, אתה ורבי אלעזר? מה קרה? אמר לו, תראה מה זה בכללות שמופיעות בפרשת, בפרשת בחוקותיי, שם יש צורות טובות, וזכרתי את בריתי יעקב, את בריתי יצחק, בריתי אברהם אזכור וארץ אזכור. בפרשת בהכי תבוא, אין לך שום דבר. שואל אותו אליהו הנביא, תבחר בבקשה את הפסוק הכי קשה שיש בפרשת כי תבוא. בבקשה, תבחר. אמר לו רבי שמעון בר יוחאי, אשכח ודייק, בבקשה, תגיד איפה נמצא הפסוק הקשה, בישא מכולו. אמר לו, כתוב בספר דברים, פרשת כי תבוא, פרק כ"ח, פסוק ס"ו. והיו חייך תלויים לך מנגד, ופחדת הלילה ויומם ולא תאמין בחייך. זה מה שאמר לו, זה הפסוק הכי קשה. ואף על גב די ידי חברי הזמן, אינון חיים תלוין כמן וספיקן, בעיקר היו יציב אנמילין. מה אומר לו אליהו הנביא? אף על פי שיודעים החברים, מתי הוא זמן הגאולה, עדיין חיים של אלו חיימי הגאולה תלויים לפניהם בספק. למה? כי הכל תלוי בתשובה, וזהו, והיו חייך תלויים לך מנגד. חיי עולם הבא תלויים ועומדים, אם ישובו ישראל בתשובה, וכל הדברים האלה הם יציבים וברורים. לעת ערב, הוא אומר, כתב פתקה לעידן רמסה, לעת ערב הוא כתב תשובה במכתב, ושב יהיה בפום שפיננה, ואז יצא גבי דרבי יוסי, דה ובדוכתי, וכולם מחכים לתשובה. הנה כאן כל הפיוט של רבי מסעוד אבו חצירה נמצא בזוהר הקדוש פרשת כי תבוא. דבר אחד למדנו. מה למדנו? אומר לנו הזוהר הקדוש שאמר אליהו הנביא,
כל הפסוקים שאתה קורא כאן כללות, זה לא כללות בתוך התמון, תיקח את הפסוק הכי קשה ותראה שתמונים בו דברים טובים. אבל מה התשובה הראשונה? התשובה הראשונה שהוא אמר שהכללות הראשונות מחוברות כנגד בית ראשון, ככה זה מתחיל. והכללות השניות, יום אחד, אבו חכימה בבית מדרש השואלים ואמרי, כללות שבתורת כהנים אינון כנגד בית ראשון, וכללות שבפרשת כי תבוא אינון כנגד בית שני. אז יש לנו כאן שהפרשה שלנו הולכת כנגד בית ראשון. אותם דברים תמצאו רב הרמב"ן מילה במילה בבלי להזכיר את הזוהר. אומר לנו הרמב"ן, בית ראשון זה הכללות בפרשת השבוע, 49 כללות זה בית ראשון. בית שני זה כנגד הפרשה שנמצאת בפרשת כי תבוא. מה הקשר ביניהם? נוכל לו אמר דבר נפלא ביותר. כותב הרמב"ן, בפרשת השבוע שלנו התורה מדברת על מה? על השמדת הבמות, על השמדת החמנים ועל השמדת העבודה זרה שהייתה. מה זה במות? במות מקריבים עליהם עבודה זרה. חמנים, אומר רש"י, זה עבודה זרה שהייתה על הגג, כמו שיש לך חמניות שמקבלות השמש, מה שנקרא כאן. חמנים, הכוונה לעבודה זרה שהייתה מונחת על הגג. חוץ מזה מה? גילולים. למה? כי הבית הזה מכוון כנגד מה? בית ראשון. אם בית ראשון נחרב, אומרת הגמרא ביום הדפתת, למה הבית הזה חרב? על מה הוא חרב? אומרת הגמרא, בית ראשון חרב על עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. אז זה נחרב הבית הראשון. אם הזה נחרב הבית הראשון, לכן התורה מדברת כאן על עבודה זרה. חוץ מזה, גם היה כאן אבון של איש מירת שמיטה, כמו שאומר רש"י. ולכן מה? והארץ אזכור, אני אזכור את זה שאתם לא שמרתי שמיטה. ואז מה תהיה התוצאה? ברגע שאתם לא שומרים שמיטה, אומרת התורה, ואף אני אלך עם המקרי, והבאתי אותם בארץ אויביהם, או אז יכנע לבבם הערל, ואז ירצו את אבונם. והארץ יעזב מהם, ותראת את שבתותיה בהושמה מהם, והם ירצו את אבונם, יען וביען, במשפטי מעשו, ואת חוקותי גאלה נפשם. יוצא שכאן יש לך שלושת העבירות ושמיטה. אלה הדברים שיש לנו כאן. בית שני מפני מה חרב, אומרת הגמרא, בגלל מה? בגלל שנאת חינם. אם ככה נוכל להבין דבר נפלא. בית ראשון, לא הייתה אחדות ביניהם. הבית הזה עמד בכוחם של אבות. בית שני, מפני מה עבד? בית שני עמד בזכותם של האחדות שהייתה בעם ישראל. ככה מופיע בספר מהר"ל בנצח ישראל פרק ד', שהם הם היו מאוחדים. אם הבית השני עבד מכוח האחדות, ברגע שהיה שנאת חינם, אומר המהר"ל, התפרק הבית הזה. יוצא שהבית הזה, שאנחנו נקרא בעזרת השם השבת, הפללות שנמצאות כאן, היא כנגד מה? כנגד בית ראשון. אם ככה נוכל להבין דבר נפלא ביותר. למה כתוב בתחילת הפרשה, אם בחוקותיי תלכו ראשי תיבות אבות, למה זה מופיע כאן? כי כאן התורה מדברת על כללות שמופיעות בפרשת בחוקותיי. על מה הולכות הכללות האלה, אומר לנו הרמב"ן, כותב הזוהר, זה מכוון כנגד בית ראשון. מה היה בית ראשון? מה היה, על מה הוא נחרב? על עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. אז מה התיקון שלו? התיקון שלו על ידי זה שברגע שעשו עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, נחרב הבית. למה? כי הבית הראשון, אומר המהר"ל, בא מכוחם של אבות. ואברהם אבינו הכוח של עבודה זרה, ויצחק אבינו הכוח של שפיכות דמים, ויעקב אבינו הכוח של גילוי עריות. מה זאת אומרת הוא כוח? כתוב בחז"ל הקדושים שהאדם הראשון חטא היה עבירות בג' עבירות חמורות, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. אברהם אבינו תיקן את העבודה זרה איפה? כשהוא נזרק לאור כסדים, שם הוא תיקן את העניין של עבודה זרה. איפה? את פסילי אלוהיהם תשרפון באש. אז הוא שיבר הצלמים של אבא שלו, וכל אחד שנכנס הביתה צריך לחוץ רגליו, אז זה החלק הזה של אבוי דזורי. יצחק אבינו בעקידה פשט את צווארו על גבי המזבח, הוא תיקן את האבון של מה? את האבון של שפיכות דמים. יעקב אבינו שמיטתו הייתה שלמה, כוחי וראשית אוני, הוא תיקן את החלק של גילוי עריות. כאן היה התיקון של שלושת האבונות האלה. אם היה התיקון של שלושת האבונות האלה, אז הבית הראשון שנבנה, בזכות מה? בזכות שלושת האבות. אז אומר לנו בעל הטורים כאן בתחילת הפרשה, אם בחוקותיי תלכו ראשי תיבות אבות, למה? כי כאן בפרשה שלנו יש לנו כללות, הכללות שכאן כנגד בית ראשון, כמו שאומר הרמב"ן ואומר הזוהר, אם ככה יוצא שהבית הזה מכוון על מה? על ג' האבות, זה העניין, לכן התורה מזכירה, וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור, וארץ אזכור, לומר שמה? שבזכותם של אבות נבנה הבית הזה, זה הכוח שהבית הזה נבנה, בזכותם של אבות.
אם ככה, בעזרת השם, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, נוכל להבין שבית שני נברא בזכות מה? אומר המהר"ל, בזכות האחדות. אם זה נעשה בזכות האחדות, לכן מה? לכן הכללות שמופיעות בפרשת כי תבוא, נאמרו בלשון יחיד ולא בלשון רבים. למה? כי כאן נמצא מצב של האחדות שהייתה בעם ישראל. ולכן ברגע שלא הייתה אחדות, כי הייתה ביניהם פירוד, ברגע שיש פירוד בעם ישראל, אז אין המשך לכל המעשים שלהם. לכן בית המקדש נחרב, אומרת הגמרא, הבית השני נחרב, באבון של שנאת חינם. לאחר שלמדנו את היסוד הזה, נוכל להבין בסייעתא דשמיא דבר נפלא. בגמרא, במסכת שבת דף נ"ה, אומרת הגמרא, מביאה הגמרא מחלוקת, האם תמה זכות אבות או לא תמה זכות אבות. מביאה הגמרא, שתיתו של שמואל תמה זכות אבות. אין יותר אפשרות להשתמש בזכותם של אבות. רבי יוחנן אמר, תכון זכות אבות. יש זכות אבות, עדיין קיימת. אלה הדברים. שואלת הגמרא, ממתי תמה זכות אבות? מביאה הגמרא, ארבע שיטות. אמר רב, מימות הושע בן בארי. מהזמן של הושע בן בארי, אין יותר זכות אבות. איפה לומדים את זה? כתוב בפסוק, אגלה את נבלתה לעיני מאהביה, ואיש לא צילנה מידי, אומר רש"י, שאין עוד זכות אבות, שאכלו איש לא צילנה, אין יותר זכות אבות. שמואל אמר, מימי חזאל, שנאמר וחזאל מלך ארם, לחץ את ישראל כל ימי יואחז, וכתיב, ויחן השם אותם, וירחמם, ויפן אליהם למען בריתו את אברהם, את יצחק ויעקב, ולא אבה השחיתם, ולא השליחם מעל פניו עד עתה. אומר רש"י, אבל מכאן ואילך, השליחם עד עתה, עד עכשיו, אבל מכאן ואילך הוא השליך אותם. רבי יהושע בן לוי אמר, מימות אליהו, שנאמר, ויהי בעלות המנחה, ויגש אליהו הנביא, ויאמר השם אלוקי אברהם, יצחק וישראל, היום יוודע כי אתה אלוהים בישראל, ואני עבדך, בדברך עשיתי את כל הדברים האלה. אומר רש"י, היום יוודע שאתה זוכר ברית אברהם, יצחק ויעקב. מדי כאמר היום יוודע ותו לא, מכלל שתמה זכות אבות. אבל כאן רש"י מוסיף חידוש, אבל על ידי רחמים הוזכרה להם בימי חזאל. יש אפשרות להזכיר זכות אבות על ידי רחמים. רבי יוחנן אמר מימי חזקיהו, שנאמר, למרבה המשרה ולשלום אין קץ, על כיסא דוד וממלכתו, להכין אותה ולסעדה במשפט ובצדקה מעתה ועד עולם. קנאת השם צבקות תעשה זאת, אומר רש"י, דכתיב מעתה ועד עולם קנאת השם תעשה זאת, ולא בזכות אבות. אז יש לנו כאן ארבע דעות. מתי תמה זכות אבות? אם מימי חזאל, בימי אליהו, בימי חזקיהו, או בימי הושע בן בארי. מביאה כאן הגמרא מחלוקת, תמה זכות אבות או לא. רבותיי, הקדוש ברוך הוא כבר הודיע למוישה רבינו, שיבוא יום וזכות אבות לא תהיה יותר. איפה זה כתוב? כתוב במפורש. לאחר שעם ישראל חטא בעגל, ויאכל משה את פני השם אלוקיו, ויאמר למה השם יחרה אפך בעמך, אשר הוצאת מארץ מצרים בכוח גדול, וביד חזקה. למה יאמרו מצרים לאמור ברע הוציאם להרוג אותם בהרים ולכלותם מעל פני האדמה? מה הוא מבקש? שוב, מחרון אפיך וינחם על הרע לעמך, זכור לאברהם, ליצחק ולישראל עבדיך, אשר נשבעת להם. מה הוא מבקש? בזכות אברהם, יצחק ויעקב. אומרים חז"ל, לאחר חטא העגל, משה רבינו מבקש, הריני נא את כבודך. מה אומר לה הקדוש ברוך הוא? אני אשים אותך בנקרת הצור, ורשית את הסירותי את כפי, וראית את אחוריי, ופניי לא יראו. אתה תראה. אומר שם רש"י במקום, אומר לו הקדוש ברוך הוא, מוישה, עכשיו בעגל ביקשת ממני, זכור לאברהם וליצחק ולישראל עבדיך. דע לך, שיבואו ימים שלא יהיה יותר זכות אבות. נזכור, עכשיו יש לנו זכות אבות, אבל יבוא יום ולא יהיה יותר זכות אבות. לא יהיה זכות אבות, מה תעשה? תאמר לפניי, השם, השם, כל רחום וחנון, כאן הוא גילה לו, י"ג מידות של רחמים, וי"ג מידות של רחמים, זה יהיה במקום זכות אבות. אז הקדוש ברוך הוא כבר הודיע למוישה רבינו, שיבואו ימים שלא יתר זכות אבות. אתם רוצים לראות מתי תמה זכות אבות? כאן בפרשה שלנו תמה זכות אבות. בחורבן בית ראשון נגמרה זכות אבות, אין יותר זכות אבות. מאיפה אני יודע? כי התורה אומרת, וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור. אומר תוספות במסכת שבת דף נ"ה, אומר תוספות לשיטת שמואל שתמה זכות אבות, איך אתה אומר וזכרתי? אומר תוספות, וזכרתי את ברית, לא את זכות. זכות אבות כבר איננה. מה יש לנו? ברית אבות יש לנו, זכות אבות אין לנו. וברית אבות לבנים תזכור, ברית אבות כן, זכות אבות למה? רוצים ראיה?
בוא נביא שלוש ראיות בקצרה שזכות אבות תמה. מתי? אחרי בית ראשון. אחרי בית ראשון, עד בית ראשון הייתה קיימת, מבית ראשון והלך היא נגמרה. רוצים ראיה? רבותיי, ותלבש אסתר מלכות, אסתר לבתה מלכות, כך כתוב, והיא ביום השלישי, ותלבש אסתר מלכות. איך לובשים, אומרת הגמרא, מה זה מלכות? שלבשה רוח הקודש. אתם ודאי יודעים, אתם יש לכם ניסיון, איך מלבישים רוח הקודש. כתוב, לבשה רוח הקודש. שואל תוספות במקום, למה שלושה ימים, והיא ביום השלישי, למה ביום השלישי? אומר תוספות, כדי לעורר זכויות של עם ישראל. מה הזכויות? יום השלישי, משה, אהרון ומרים. יום השלישי, כהנים, לוויים, ישראלים. יום השלישי, מה? תורה, נביאים, כתובים. יום השלישי, מה? שלושת ימי הגבלה. רבותיי, אתה קורא את זה בתוספות ושואל את עצמך, תוספות שכח מליל הסדר? שלושה, מי יודע? שלושה, אני יודע. בלילה שכולם יודעים הכל. מה זה שלושה? אבות זה שלושה, כולם יודעים. אבל לא אומר הפייטן, שלושה מי יודע, משה, אהרון ומרים. שלושה מי יודע, תורה נביאים וכתובים. שלושה מי יודע, תורה... הוא לא מביא את זה, מה הוא מביא? אברהם, יצחק ויעקב, עד למה תוספות שכח מזה? כותב רבי צדוק הכהן מלובלין, כל מקום שאתה אומר את המספר שלוש, למי זה מכוון? אל אבות הקדושים. אז מה כאן פתאום? והיא ביום השישי, אומר תוספות, זכות משה, אהרון ומרים. זכות תורה נביאים וכתובים. זכות פשוט מאוד. אברהם, יצחק ויעקב, זה השלושה. למה תוספות לא מזכיר את זה? אתה יודע למה הוא לא מזכיר? תם הזכות אבות. אין יותר הכרטיס אשראי שקוראים לו זכות אבות, נגמר. אתה לא יכול להשתמש בו, נגמר. נגמר השימוש בזכות אבות. רוצים עוד שתי ראיות? נביא לכם עוד שתי ראיות. מדרש שהזכרנו אותו כבר כמה וכמה פעמים. מדרש שמופיע בפסיכה לאיכו. מה מופיע בפתיחה לאיכה? בשעה שירמיהו הנביא הגיע לירושלים, הוא ראה שירושלים עולה באש. אין ירושלים, היה לו הרי הסכם עם נבוכדנצר, שמי שיגיע באותו יום, מה שהוא יגיע הוא יציל, הוא הגיע כבר, עם ישראל יצא לגלות לבבל. הלך איתם ירמיהו הנביא לבבל, עד שהגיעו לנערות בבל, שם כתוב על נערות בבל, שם ישבנו גם בכינו. מה זה ישבנו גם בכינו? כל הדרך, נבוזרדן לא נתן לעם ישראל לבכות, אמר, אני לא מרשה לכם לבכות. הגיעו לנערות בבל, כבר היו אצלו, אמר, תבכו כמה שאתם רוצים. עכשיו, תבכו. למה לא נתן להם לבכות? כתוב במדרש, אומר, נבוזרדן לירמיהו, אלוקיהם של אלו אינו עומד בדמעות. אם כולם יבכו, יחזרו בחזרה לארץ ישראל. אמר, אל תיתן להם, קדוש ברוך הוא יחזיר אותם בחזרה. על נערות בבל, שם יפבנו, שם בכינו. שם הוא נתן להם לבכות, בבקשה, תבכו. אחרי שבחו, בחו, כמה זמן אתה יכול לבכות? שלושה ימים, שלושה לבכי, די, גמרו לבכות, הכל נגמר. שכולם גמרו לבכות והכל נגמר, מה כתוב בחז"ל? אמר להם ירמיהו, אני חוזר בחזרה לארץ ישראל, שלום לכולם, נשארו פה זקנים וחולים, אני צריך לטפל בהם. כיוון ששמעו ישראל, כן פרצו עוד פעם בבכי, שנאמר, על נערות בבל, שם ישבנו, גם בכינו. מה צריך לומר? שם ישבנו ובכינו, מה זה גם? הכוונה, עוד פעם בכינו, על מה? שירמיהו חוזר. אמרו עליו, ירמיהו, על מי אתה מניחנו, על מי אתה משאיר אותנו? אמר להם ירמיהו, מעיד אני עליי שמיים וארץ, אילו בכיתם בכייה אחת בעודכם בציון, לא הייתם גולים. עכשיו אתם בוכים, שאמרתי לכם שמה? שהולך להיות חורבן, אמרתי לי, מה פתאום חורבן? היכל השם, היכל השם, מה? כזאת ברוך הוא לא יחריב את בית המקדש. הנה לכם, בבקשה, שלום לכולם, אני הולך. הוא חזר בחזרה לארץ ישראל, התיישב על האבנים של החורבן, פרס בבכי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ירמיהו, אתה לא יודע לבכות, תלך בבקשה על חברון, תאיר את אברהם, יצחק ויעקב מקבריהם, תגיד להם בבקשה, קומו תבוא מהר, לך לירדן, תצעק למשה רבינו, תקום מהר. מגיע ירמיהו למערת המכפלה ואומר, אברהם, יצחק ויעקב, הקדוש ברוך הוא קורא לכם. אומר, מה קרה? אומר, אני לא מוסר פרטים, ביקשתי להודיע, בבקשה, תחזרו, לכו לשם. למה? כתוב בחז"ל שהוא פחד להגיד שהיה חורבן, יגידו לו, אתה ירמיהו, היית נביא, לא הצלחת לעצור את החורבן? אמר להם, לא יודע למה. הלך למוישה אותו דבר, שאל אותו למה, אמר, לא יודע למה. בקיצור, עלו למעלה שלושתם, שאלו את הקדוש ברוך הוא, מה קרה? אמר להם, תדעו לכם, הבנים שלכם חטאו, ועברו אבידי זורה, וגילו הרייש, ושפיכו סדומים. ומה? וגם היה בסוף שנאת חינם בין הנשיאים, החרבתי את בית המקדש. החרבתי את בית המקדש, והגליתי אותם לגלות. כל אחד מהאבות הקדושים עמד וניסה לסנגר. אומר אברהם אבינו ריבונו של עולם, בגיל 100 נתת לי בן, ובגיל 137 אמרת לי לקחת אותו ולהעלות אותו לעולה. ואני לא שאלתי שאלות.
אמש אמרת לי כי ביצחק יקרא לך זרה, עכשיו אתה אומר לי עלה או לעולה. מה עשיתי? סגרתי הפה, לא אמרתי אף מילה. סגרתי את הפה בלי לדבר שום דבר. לא תזכור לי זאת ולא תרחם על בניי, והקדוש ברוך הוא לא עונה לו. בא יצחק אבינו, אומר ריבונו של עולם, הקדוש ברוך הוא נגלה אליי לאבא שלי ואמר, בבקשה תלך לשחוט את הבן שלך. הוא לא דיבר איתי, הוא דיבר עם אבא. פשטתי את צווארי כיונה ואמרתי לאבא, תקשור אותי חזק שאני לא יזוז. לא תזכור לי זאת, לא תרחם עליי, הקדוש ברוך הוא לא עונה לו. בא יעקב אבינו, אומר ריבונו של עולם, אתה יודע מה זה לגדל 12 ילדים אצל הג'וליק הזה? אצל אדון לובון? כל הבית מלא עבודה זרה, מלא גשקש, מלא טרפים. קל ללכת לגדל 12 ילדים בבית כזה? השם ירחם. נו, גידלתי אותם, שמרתי עליהם כמו שתרנגולת שומרת על האפרוחים שלה. לא תזכור לי זאת, הקדוש ברוך הוא לא עונה לו. בא מוישה רבינו, אבי הנביאים, אומר, ריבונו של עולם, בגיל 80 קראת לי, ואמרתי, בבקשה, תנהיג את ישראל. 40 שנה לקחתי אותם, כאשר עשיו עומד את היונק, סחבתי אותם ככה. לא תזכור לי זאת, הקדוש ברוך הוא לא עונה לו. באותה שעה קפצה רחל לפני כיסא הכבוד ואמרה, ריבונו של עולם, אתה יודע שיעקב עבדך אני אהבה יתאהבה ואהבה יתרה, ועבד בשבילי לאבא 7 שנים. וכשהגיע הזמן נישואי לבעלי, יעץ אבי להחליפני, ושבי את אחותי, שהיא תיכנס לחופה. ואני, שראיתי שאחותי הולכת לצאת לבושה ולחרפה, מה עשיתי? הלכתי ומסרתי לה את הסימנים. ומה אני שאני בשר ודם, עפר ואפר, לא קינאתי לצרה שלי, ולא הוצאתי לבושה ולחרפה, אתה מלך אל חי וקיים. מפני מה קינאת לצרה שלך? באותה שעה אמר הקדוש ברוך הוא, בשבילך, בשבילך רחל, אני מחזיר בנים למקומם, שנאמר, כה אמר השם, מניקולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך, ויש תקווה לאחיתך, ושבו בנים לגבולם. רבותיי, מה יותר גדול? עקידה או מסירת הסימנים? מה? עקידה, ודאי שעקידה. כל יום אתה מזכיר עקידה. ויהי אחר הדברים האלה, והאלוקים נישא את אברהם. אם אתה תימני, גם במנחה אתה מזכיר את זה. פעמיים ביום יש לך גם נפילת אפיים. ברוגז רחם תזכור, ברוגז עקידה תזכור פעמיים. אלא אם כן יש חתן או משהו. יש כאלה שיש להם חתן כל השנה, אבל אני מדבר. ויש לנו, יש לך נפילת אפיים, אז ברוגז רחם תזכור, ברוגז עקידה תזכור. יפה מאוד. 4 פעמים ביום לתימנים, 3 פעמים לאשכנזים. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. עקידה תזכור כל יום, אפילו פעם אחת. לא מזכירים את מסירת הסימנים. חוץ מראש השנה הבאנו שיטת הבני סוסחו. אבל חוץ מזה לא מזכירים. רבותיי, פלא פלאי פלאות. אומר אברהם, עשיתי עקדה. אומר יצחק, עשיתי עקדה. הקדוש ברוך הוא לא עונה לו בכלל. לא עונה לו. פלא פלאי פלאות. למה? אתם יודעים למה? כי תמה זכות אבות. אין יותר זכות אבות. אברהם יטען עקדה. יצחק יגיד עקדה. יעקב יגיד שמרתי על הילדים שלי. לא רלוונטי. תמה זכות אבות, וזכות אבות יותר לא עובדת. ראיה נוספת, מדרש באסתר הבא. בשעה שבא השטן לקדוש ברוך הוא, עם ישראל יושב במשתה, פותחים בקבוקי שתייה, פותחים בקבוקי יין, לחיים, לחיים, שמחה וששון. למעלה יושב אחשוורוש עם בגדי כהן גדול, מציגים בפני כולם את כלי המקדש, ואלה יושבים, אוכלים, שוחטים וצוחקים. מה זה? מיד הלך השטן לקדוש ברוך הוא, אמר, ריבונו של עולם, עד מתי תגן עליהם? כך כתוב. ניגש אליו ואמר, ריבונו של עולם, עד מתי תדבק באומה זו? מה הם עושים? מפרישים לבבם ואמונתם ממך. עם רצונך, עבד אומה זו מן העולם. למה? כי אינם באים בתשובה לפניך. מיד אומר הקדוש ברוך הוא לשטן, לך תביא למגילה ויכתוב עליהם כליה. תביא מהר מגילה, יכתוב כליה. וכך היה. כתב כליה על עם ישראל, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. באותה שעה רץ אליהו הנביא בבהלה אצל אבות העולם. ואצל מוישה רבינו אומר להם, עד מתי אבות העולם אתם רדומים בשינה? ואי אתם עומדים משגיחים על הצרה שבניכם שרויים בה. כי מלאכי השרת וחמה ולבנה וכוכבים ומזלות ושמיים וארץ וכל צבא המרום בוכים במרר. ואתם עומדים מנגד? ואינכם עושים מאומה? אתם לא עושים שום דבר? אמרו לו אבות הקדושים, אליהו, מה הסיפור? מה קרה עכשיו? אמר להם, משום שנהנו ישראל מסעודתו של אחשוורוש, ובעבור זה נגזרה עליהם גזרה לחלותם מן העולם ולאבד את זכרם. אמרו לאברהם, יצחק ויעקב, מה אתה רוצה? אם הם עברו על דת הקדוש ברוך הוא ונחתמה גזרתם, מה אנחנו יכולים לעשות?
לא יכולים לעשות שום דבר. מה זה מה יכולים לעשות? אתם אברהם, יצחק ויעקב, זה ילדים שלכם. מה התשובה? מה התשובה? תם הזכות אבות. אנחנו לא יכולים לעזור. הכרטיס אשראי שקוראים לו זכות אבות נגמר, איננו, לא יכולים לעזור. בא אליהו, ראה שהם לא יכולים לעזור, למי הוא הלך? מוישה רבנו. מוישה, בבקשה תעמוד, אתה אמרת שם בעגל, לולי משה בחירו עמד בפרץ לפניו, להשיב חמתו מהשחית, בבקשה, לך תעורר עליהם זכויות. שואל אותו משה רבנו, תגיד, יש מישהו מלמטה, צדיק מלמטה? אם יהיה מישהו מלמטה, אני מלמעלה, נבטל את הגזרה. מיד הלך ואמר, כן, יש מרדכי מלמטה. לך תודיע לו שיתפללו מלמטה, ואני מלמעלה, נבטל את הגזרה. וקודם כל תבדוק, אם היא נחתמה הגזרה, כמו שאמרת, תבדוק במה היא חתומה. אם היא חתומה בתית, אפשר לבטל. אבל אם היא חתומה בדם, אי אפשר לבטל. לכן הוא אמר, יכתב לאבדם. לאבדם, לא בדם. הוא לא חתם את זה בדם, אלא חתם את זה בתית. לכן אפשר לבטל את הגזרה. עד כאן הדברים שכתוב במדרש. רבותיי, אחרי שלמדנו את היסוד הזה בסייעתא דשמיא, למדנו שתם הזכות אבות. אם ככה עולה וצצה, השאלה פשוטה מאוד, מי שהתפלל כבר ערבית, מקודם, מי שהתפלל בעזרת השם ערבית עוד מעט, כולנו נאמר מה? וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. אז אם אתה אומר שתם הזכות אבות, אז איך אתה מבקש עכשיו וזוכר חסדי אבות? נכון, אמרת שתם הזכות אבות, אתה יודע מתי תם הזכות אבות? היא תמה לאחר חורבן בית ראשון. למה היא תמה אחרי חורבן בית ראשון? התשובה פשוטה מאוד. אתה יודע למה? כי אמרנו שבית ראשון עמד מכוחם של אבות. אברהם אבינו היה מיוחד בעבוד אזורי. יצחק אבינו מאוחד במה? בשפיחוס דומים. יעקב אבינו מאוחד בגילוי הרייס. ברגע שהחורבן בא, למה? כי היה בזה עבודה זרה, גילוי הרייס שפיחות דמים, נתלה כוח אבות. אין יותר כוח אבות. אם אין כוח אבות, אז בנקודה הזאת תמה זכות אבות. אומר המהר"ל, חס וחלילה לומר שתמה זכות אבות. לא, זכות אבות ודאי לא תמה. אלא מה? אומר המהר"ל, פשוט מאוד. אתה יודע למה תמה זכות אבות? כי אם היה זכות אבות, אי אפשר היה להחריב את בית המקדש. למה? כי יש להם זכות אבות. רק בגלל שתמה זכות אבות. ואין יותר זכות אברהם, יצחק ויעקב, וגם אין את הזכות של הארץ הזאת, אז אפשר לגרש אותם לגלות. רק נקודתי, לצורך הרחבת בית המקדש, ולצורך השילוח של עם ישראל לגלות, על החלק הזה נאמר. מה נאמר על החלק הזה? על החלק הזה נאמר שהקדוש ברוך הוא לקח את הזכות של האבות כדי לאפשר את הגלות. אומר המהר"ל, אבל ודאי הוא אומר שבאמצעות כוח התפילה שמתפללים, ודאי שהקדוש ברוך הוא עושה את זה במען זכות אבות, אלה דברי המהר"ל. בא הטור ואומר, על מה כתוב זכות אבות? על מה כתוב זכות אבות? וזוכר חסדי אבות. הוא מביא גואל לבני ביניהם, על זה יש זכות. על מה? על הגאולה שתבוא. על הגאולה שתבוא, על זה יש זכות. וזוכר חסדי אבות, הוא מביא גואל לבני ביניהם, על הדבר הזה יש זכות שיבוא הגואל. ככה כותב, הטור באורח חיים קי"ג, תקנו להזכיר חסדי אבות אצל הגאולה לומר, שאף אם תמה זכות אבות, גאולתנו לעולם קיימת, שהרי הבטיח בה בשמו הגדול. וכאשר שמו קיים לעולם ולעולמי עולמים, כך גאולתנו תהיה קיימת לעולמי עולמים. ולכך נאמר זוכר חסדי אבות לבניהם לגאולה, ואף אם תמה זכות אבות, מביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה, שהוא קיים לעולם. לגבי מה? לגבי הגאולה מן הגלויות. על פי זה כותבים המפרשים, הוא מביא גואל לבני בניהם, הוא מביא אותיות של מה? המם זה מצרים, אחרי זה בית זה בבל, היוד זה יוון, ואחרי זה יש לך, אחרי זה יש לך את אדום. זה מביא גואל לבני בניהם. אלה שלושת החלקים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא. בא משך חוכמה ואומר תירוץ מאוד מאוד יפה. אומר המשך חוכמה, אין ספק, אם אדם יושב ולומד תורה, יש לו את הזכות של יעקב אבינו. אם אדם עומד בתפילה, יש לו את הזכות של יצחק אבינו. ואם אדם עוסק בחסד, יש לו את הזכות של אברהם אבינו. אחד שעוסק בתורה, באבוידו וגמולת חסודים, אז הוא הולך בדרכי אבות. אם הוא הולך בדרכי אבות, אז ודאי שזכות האבות עומדת לו. למה? כי הוא הולך בדרך של האבות. מה פתאום אתה עושה חסדים? כי אברהם אבינו יצר את המידה של חסד. שלושה סימנים באומה זו, מה? רחמנים, ביישנים וגומלי חסדים. זו המידה שאברהם אבינו שתל בנו, מידה של גומלי חסדים. אלה הדברים שכתובים בדברי רבותינו. אומר המשך חוכמה, אם אתה מקיים תורה ועבודה וגמילות חסדים, ודאי שזכות האבות נמצאת עליך. למה? כי אתה ממשיך בעבודה הזאת מכוח האבות, לכן זה הכוח שיש לך.
אומר המשך חוכמה, ומה קורה לאדם שרחמנא ליצלן אין לו את הזכויות האלה? למה אין לו את הזכויות האלה? בגלל שהוא לא מקיים את כל המצוות, ועדיין רחוק. מה כתוב בחז"ל? אם ראית זכות אבות שמתה, וזכות אבות שאימהות שהתמוטטה, לך אחוז במידת החסד. תאחוז בחסד. שואל המשך חוכמה, מה למה צריך אחוז בחסד? כי באותו רגע שיבוא השטן לקטרג על אותו אדם שלא שומר את כל התורה והמצוות, הוא יבוא לקטרג עליו, מה יגידו? הוא עושה חסד. מה אתה רוצה חסד? זה שום דבר, יגיד השטן. למה? חסד זה לא שלו. למה הוא עושה חסד? כי אברהם אבינו היה עושה חסדים. ושלושה סימנים באומה זו, רחמנים בישנים וגומלי חסדים. מצד מי זה בא? מצד אברהם אבינו. אם זה מגיע מצד אברהם אבינו, עצם זה שאתה עושה חסד והשטן בא לקטרג עליך שכל החסד אתה עושה מאברהם אבינו, זה זויכר חסדו אבויס. על ידי זה הוא יזכור לך את החסדים של האבות, שאתה ממשיך את הדרך של אברהם אבינו. עד כאן הדברים שכותב המשך חוכמה. עם אלה פני הדברים, אנחנו בעזרת השם רוצים עכשיו לסגור את הפינה בסייעתא דשמיא. על הפסוק הזה, וזכרתי את בריתי יעקב ואף את בריתי יצחק ואברהם אזכור, דבר ראשון, ישלה מאוד מפורסם. שישלה מאוד מאוד מפורסם. כותב השלה, השאלה שהוא שואל, איך יכול להיות שתוך כדי פסוקי התוכחה, תוך כדי פסוקי הקללות, מופיע פסוק של נחמה. תגמור את כל הקללות, תגמור את כל הקללות, אחרי זה תביא את פסוקי הנחמה. מה כתוב כאן בתורה? אומרת התורה את רשימת הקללות, היא גומרת. ונשארים בכם ימקו באבונם בארצות אויביהם, ובאבונות אבותם איתם ימקו, והתוודו את אבונם ואת אבון אבותם במעלם אשר מעלו בי, ואף אשר הלכו עמי בקרי, אף אני אלך עמם במקרי והבאתי אותם בארץ אויביהם, או אז יכנה לבבם הערל ואז ירצו את אבונם. וזכרתי את בריתי יעקב ואף את בריתי יצחק ואף את בריתי אברהם אזכור וארץ אזכור. שואל שאלה נפלאה ביותר. מה השאלה שהוא שואל? אומר, אני לא מבין, מה זה נכנס כאן? היית צריך להביא את זה בסוף. והארץ תעזב מהם ותרץ את שבתותיה, והושמה מהם, והם ירסו את אבונם, יען ובים, ומשפטם עשו, ואת חוקותיי גאלה נפשם. כאן תכניס את זה. תגמור את הכללות, ואחרי זה תכניס את זה. אומר הספר שלה הקדוש אדרבה, זה התוכחה הכי גדולה שנמצאת כאן בפרשה. נכון שאנחנו מתייחסים לזה לבשורה טובה, שהקדוש ברוך הוא יזכור את הזכות של יעקב ואת הזכות של יצחק, נכון מאוד, אומר השלה הקדוש, אבל כאן קבורה התוכחה. למה? הוא מביא משל. משל לבן טובים, ילד טוב, גדל בבית טוב, שהתחבר לילד רע. ילד רע שבא מבית של אנשים לא טובים. אומר לה, ילד הרע, לילד הטוב, יש לך כסף לקנות ופלה? אומר, לא, אין לי כסף. אומר, בוא, אני אלמד אותך איך אוכלים ופלה בלי כסף. אתה רוצה לראות איך אוכלים ופלה בלי כסף? אומר, מה זאת אומרת, אתה יכול לאכול ופלה בלי כסף? זה לא בני ברק שיש בסטפשיל. מדברים, איך אתה עושה? לא בבני ברק, ברמת השרון, איך אתה עושה? אומר, בוא אני אראה לך. נכנס למכולת, אף אחד לא נמצא, שעת צהריים, שתיים בצהריים. אומר למכולת, תגיד, זה שם הבומבוניירה. כמה עולה הבומבוניירה למעלה? אומר, אני לא זוכר. הוא לוקח סולם, שלוש מדרגות, עולה שם, בינתיים על השולחן יש ופלים. הוא לוקח שלוש ופלים, מכניס בתוך הכיס. הוא מסתכל, אומר לו, לא זה, זה. שמה, השני, עד שהשני, לוקח השני שלוש ופלים, מכניס לכיס, בראבו. כמה זה עולה? אומר, 58 שקל. אומר, 58, מה, לא שווה, תודה. ויוצאים החוצה. הוא יורד מהסולם, רואה שעל השולחן היה חבילה של בפלים, חסר שמה איזה 6, 7, 8 חתיכות. אומר, מילאתי את זה לפני חצי שעה, לא מכרת אפילו בפלי אחד, איך התרוקן? כנראה ששני הג'וקרים האלה שהיו פה, אלה סחבו את הבפלים. נו, מושך את המחשב אחורה, בודק את המחשב, עורך שהשניים שלם אותו, כמה עולה שם הבומבוניירה? מכניסים את זה בפנים, בראבו. הלקח צילם את זה, הביא את זה למשטרה, הגיש תלונה. אתה מכיר את הילדים בטח, זה קוראים לו ככה, זה קוראים לו ככה, זה גר פה, זה גר פה, הגיש תלונה למשטרה, המשטרה זימנה אותם לחקירה, הם הודו, מה שאתם ברירה. עין רויו ואויזן שוי מס וכל מעשיכו בספר נכתבים, בבקשה נא. תגיד, נא, בבקשה, הנה יש לך תמונה, עושים את זה אפילו בהילוך איתי. איך אתה מכניס את זה בכיס? לאט לאט, מרים לך כל תנועה בסייעתא דשמיא. בראבו, הכל מסודר. בא לשופט, מעמידים אותם למשפט, שניהם נכנסים לפני השופט, אומר השופט, אתה בן טובים, גנבת ופלים, אתה תשב שלושה חודשים. אתה? תשב חודש. הבן של הבן טובים אומר השופט, תגיד, אדוני השופט, זה משפט צדק?
שנינו גנבנו אותם בפלים, הוא מקבל חודש ואני שלושה חודשים. הוא אומר לה השופט, אבא לתבין, הבן אדם הזה מה? אבא שלו בהם העשיהו, והסבא שלו במתתיהו, הם כבר דורות ישרים ומבורכים, שורים לשבס, בקשרי אבותות של אהבה. ברוך השם, אז מה אתה רוצה? שהנכד לא יהיה ככה? בעזרת השם, גם הוא יתפוס את מקומו באחד החדרים או בזנזינה הקרובה למקום מגוריו. אל תדאג, אבל אתה בן טובים. אתה בן טובים, אתה באת מאיפה אתה? מרמת השרון, אבא שלך דוקטור. איך אתה ככה מתנהג? אתה תשב שלושה חודשים. אומר השלה הקדוש ושמה, תאמר שהסביבה היא הגורמת. אדם יגיד, רמי ראש עולם, מה אתה רוצה? גרתי בארץ כזאת, כולם שם היו מטורנפים, התנבקתי מהם. אומר הקדוש ברוך הוא, והארץ אזכור, אני אזכור שבאת מארץ ישראל, זה לא כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה, שקראתם פרשת אחרי מויס. כאן ארץ ישראל, כאן גרו אבות הקדושים אברהם, יצחק ויעקב. אז וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור, והארץ אזכור, שמה? עצם הדבר הזה מעורר מה? כתרוב, תראה מי אבא שלך, תראה מי סבא שלך, זה עצמו התביעה. אומר השפע חי מקלויזנבורג, שמזכירים זכות אבות, ישנה סכנה גדולה. למה? כי לפעמים זה שאתה מזכיר זכות אבות, עומד לך אחר כך, אתה מקבל איזה שטירה בפנים. אתה אומר, אתה יודע מי אבא שלי? אומר אבא שלך, מה אתה אומר? זה אבא שלך. איך אבא שלך נראה ואיך אתה נראה? מיד על המקום אתה חוטף שתי שטירות. לפעמים אתה אומר, יותר טוב לא להגיד מי אבא שלי. יפה מאוד, למה? אני אמר אכפת לך מי אבא שלי, למה? יותר חבל תוכחה. אומר האדמו"ר מקלויזנבורג, אתה מבקש בזכותם של אבות ביעלה ויבואי. מה אתה אומר? יעלה ויבוא ויגיע ויראה ויזכר זיכרוננו ופקדוננו וזיכרון אבותינו וזיכרון משיח וכו'. אתה מזכיר הכל. מה? לפלטה לטובה לכן ולחסר רחמים. מה זה לטובה? כי פעמים שאתה מזכיר זיכרון אבותינו, אצלך זה לרעה. למה אצלך זה לרעה? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מבקש זיכרון אבותינו, איפה אתה ואיפה אבא שלך? איפה אתה ואיפה האבות הקדושים? לכן מה? מיד מצמידים לזה מה? לפליטה לטובה, ריבונו שם, אם אתה זוכר את האבות הקדושים, שהזיכרון הזה יהיה לטובה ולא חס וחלילה לרעה. אלה הדברים. אם ככה אומר הספר שער אפרים מברוד, אומר אותו דבר, בעקדת סיסחוק בראש השנה, ועקדת יצחק לזרו היום ברחמים תזכור. למה צריך לראות אותו ברחמים? כי לפעמים שאתה אומר, ועקדת יצחק לזרו היום תזכור, זה לא יהיה לרחמים. ומה זה יהיה? זה יהיה לכללה. למה זה יהיה לכללה? הקדוש ברוך הוא אומר לך למסור, הנה יצחק אבינו מסר את הנפש, אומר, ועקדת יצחק לזרו היום ברחמים תזכור. מה ברחמים תזכור? ברחמים תזכור יש סכנה, שמה? שברחמים תזכור הזה יהיה לך מה שנקרא לרועץ. אם זה לא שהקדוש ברוך הוא אתה מבקש שיהיה ברחמים, עצם הבקשה לזכות בזכות אבות יכול להביא לך מה? פחד גדול. אלה הדברים שאומרים רבותינו בעניין הזה. לאחר שלמדנו את זה, אני רוצה בעזרת השם ללמוד את הדברים שכותב רש"י הקדוש במקום, וללמוד מן היסוד בעבודת השם לכל אחד ואחד מאיתנו. רש"י הקדוש, כותב רש"י בפרשה שלנו, נקרא את הדברים. כותב רש"י, וזכרתי את בריתי יעקב, כתוב בתורה יעקב מלא. יעקב מלא, מה זה יעקב מלא? י' עין ק' ב', זה יעקב מלא. איפה זה כתוב? כאן בפרשה שלנו, היחידה בתורה. אחרי זה מופיע עוד ארבע פעמים בתנ"ך, מופיע יעקב מלא, כולם בספר ירמיהו. אחד בירמיהו למד, הנה נשב שבות אוהלי יעקב, זה ירמיהו למד. גם זרע יעקב ודוד עבדי, ירמיהו למד ג', ושב יעקב ושקט, ירמיהו מ"ו, לא כאלה חלק יעקב, ירמיהו נון א', יש לנו עוד ארבע פעמים בירמיהו, יעקב מלא. וכנגדם חמש פעמים אליהו חסר, אליה. אחד מופיע בסוף הפטרת מלאכי, לפני שבת הגדול, אנחנו שבת הגדול מפטירים, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. עוד ארבע פעמים מופיע במלאכים פרק א'. ארבע פעמים במלאכים פרק א'. מה יש כאן? מלאכים בפרק א'. שם יש עבודה זרה של עקרון. עבודה אלוהי עקרון. מה היה עשוי האלוהים של עקרון, אתם יודעים? ממה היה עשוי האלוהים של עקרון? זבוב! זבוב! היה אלוהים של עקרון, היה זבוב!
יפה, תפסת אותו בחלון, שמת אותו במבחנה, הנה האלוהים שלי תפוס. הנה, ראית אותו? הנה, תגיד, איזה משיגעון זה? אלוהים זבוב? מה זה הדבר הזה? מה זבוב? מה זה? טוב, בעזרת השם, ניתן פעם שיעור על אלוהי, אלוהי עקרון זבוב, מה מונח בזה? רבותיי, שם ארבע פעמים מופיע אליה חסר. ארבע פעמים, מה? זה בקו וזה בקו, יש לנו עוד כמה ראשי תיבות סביב הזבוב, כמו שמופיע, כתוב זאת זיכרון בספר ושים באוזני, זיכרון בספר ושים באוזני זה גם כן זבוב, ויש לך גם ראשי תיבות של זבוב כשהוא נכנס לך באוזן. טוב, בקיצור, יש לנו את כל הנושא הזה של הזבוב, כמובן שהזבוב צריך טיפול, אבל נשאיר אותו למועד אחר, הזבוב יושב על מפתחי הלב, אומרת הגמרא, יש הרבה דברים על הזבוב, נשאיר אותו בצד. רבותיי, לקחו את הווי מאליהו ושמו אצל יעקב. רבותיי, שואל הגור אריה, המהר"ל, שואל הסיד על הדרך, למה חמש פעמים? לקחת הערבון, כמה זה לוקח הערבון? פעם אחת. הנה יעקב פה, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא שמה, בבקשה, עד שלא תבוא לגאול אותם, ולא נותן. חוץ מזה השאלה, למה דווקא יעקב? למה דווקא יעקב? למה לא אברהם? למה לא יצחק? מה דווקא יעקב הוא זה שלקח את הטיפול בנושא הגאולה העתידה? הרב שטיינמן שואל בספר שלו, לא הבנתי, אליהו צריך לתת ערבון? הוא לא רוצה לגאול. למה אתה לקחת ערבון? ערבון אתה לוקח, שמה? שמה הוא לא יבוא, נכון? אולי לקחת את האוטו, נתת לו קורקינט, אתה אומר, בבקשה, תן לי ערבון 7,000 שקל. למה? אולי לא תחזור. אבל מה? כי אולי לא תחזור, אליהו לא רוצה לגאול אותנו. מה קרה? אז מה השאלה הגדולה שיש כאן? טוב. רבותיי, אלה דברים שצריכים טיפול. אני רק רוצה לעמוד על שאלה אחת. למה הוא לקח דווקא את האות ו' מאליהו? תיקח בקשה את האות א' מאליהו. יקראו לו ליהו. לא טוב? לא אליהו, ליהו. או משהו אחר, תיקח לו את היוד. לא משנה מה, מה שתרצה, מה לקחת דווקא את הו'. אומרים חז"ל, יעקב עם ו' בלי ו', אין לו משמעות. אתה עושה שם חולם למעלה. והכל בסדר, אין לו משמעות, אז אתה לא כל כך מרגיש את התוספת. אבל מה מונח כאן בעניין הזה שהוא לקח חמש פעמים, ומה פתאום הוא לקח את האות יוד? אומר המהר"ל תשובה נפלאה, יש פסוק בספר קהלת, זה ספר משלי. הנותן ערבון נותן לו כף היד, אחד שנותן ערבון נותן לו יד, שנאמר בני, אם ערבת לרעך, תקעת לזר כפיך. אומר המהר"ל, ובכף היד ישנם חמש אצבעות. כשאתה נותן תקיעת כף, יש חמש אצבעות. וכל אצבע דומה לבב. אז לכן תקעת לרעך, אתה נותן לו כף, וכף כוללת חמש אצבעות. לכן חמש אצבעות, כי כל אצבע דומה לבב. יפה מאוד. ולכן הוא אומר, הבב מן אליהו חסר, ונתונה ליעקב. ובמשנה באוהלות, בפרק א', במשנה ח', מונה המשנה 300 איברים בפיסת היד. סליחה, 30 איברים בפיסת היד. לאדם יש 30, אם אתה מחבר כל כיפוף שיש לך באצבע, שלושה כיפופים, אז יש לך רק בשתי אלה, בארבע אצבעות, יש לך 12. אם אתה לוקח עוד כיפול של 2, אז כמה יש לך? 14. כשאתה נותן יד לחברך, מה אתה עושה לו? יד ועוד יד. כמה זה יד ועוד יד? 28. מה זה 28? זה כוח. פירוש דבר, זה הכוח שאתה נותן לו. נותן לך ישר כוח, נותן לך יד. אז יש 14 ויד, לכן הוא נקרא יד, כי יש לו 14 חלקים. אומרת המשנה, עד למעלה יש לך 30. אם אתה מכפיל ה' בו', אז כמה יש לך? 30. אתה הכפלה של ה' בו', לכן יש לך 30. יופי, עד כאן דברי מהר"ל, וצדה לדרך תשובה נפלאה. רבותיי, אני רוצה ברשותכם ללכת לתשובה נפלאה נוספת, ונלמד אותה כי אנחנו מתקרבים בסייעתא דשמיא אל חג השבועות. ידוע לכולם שהגאולה בנויה על האות ו'. מאיפה אני יודע שהגאולה בנויה על האות ו'? מסיבה פשוטה מאוד. כי כתוב ברוקח, וכתוב בעוד מפרשים, מגילת רות יש בה כמה יש במגילת רות, כמה פסוקים יש? כמה פסוקים יש במגילת רות? אחד אמר לי, זה תלוי מתי אני נרדם. טוב, אני אגיד לכם לפני שאתם נרדמים, במגילת רות יש 85 פסוקים, 85 פסוקים, גימטריה פה, יותר קל לזכור, גימטריה בועז. בועז, הנה, תן לך, בועז, אתם מכירים אותו? מילא את הפה אתם לא סוגרים, אבל את בועז אתם זוכרים. בועז, גימטריה שלו,
85. יפה, מילה, גם כ-85. פה, יפה, זה המידה, 85. כתוב ברוקח, אני לא בדקתי, אני סומך על הרוקח, רבי אליעזר מגרמאיסא. כל מגילת רות מתחילה בו, חוץ משמונה פסוקים. כל מגילת רות מתחילה בו, חוץ משמונה פסוקים. כך כותב הרוקח. טוב, יפה מאוד. גם לשמונה האלה יש קשר לשלה הקדוש, כמי שיודע קצת מה שכתוב במפרשים. רבותיי, שמונה פסוקים, כנגד מה? כתוב במדרש זוטה על רות, אומר המדרש. לפי שרות המואביה דווקא בעם נימולים לשמונה, לפי כך חסר שמונה שאין בהם וב. יוצא שהגאולה, היות דבר ספר הזה, אנחנו קוראים על לידת דוד המלך, ועובד, הוליד את ישי, וישי הוליד את דוד. כך נגמר את ההפטרה הזאת, כך נגמר את המגילה הזאת, בלידתו של דוד. מי הוא דוד? דוד הוא משיח השם, זה המשיח. יוצא שהגאולה נמצאת באות וב, כי כל הספר הזה באות וב. מה זה וב? וב הכוונה לבב החיבור, אנחנו מתחברים, וזה הכוונה באות וב. רבותיי, כותב אותו אדוננו רוקח, רבי אליעזר מגרמאיסא, שפרשת וישב, פרשת וישב, חומש בראשית, פרשת וישב, כל הפרשה אות וב חוץ משמונה פסוקים. למה? כי בפרשה הזאת עוסקת התורה בלידתם של פרץ וזרח, ופרץ וזרח, מזה יצא כל שולשלת המלכות, נכון? מזה יצא שולשלת המלכות, למה פרצת עליך פרץ? על יד איש בן פרסי, ונשמחה ונגילה, שם לידת המשיח, שם נולד משיח, וירד עד ראהו עד עולמי, ושמו חירה, שם יצא מלך המשיח, אומר הקדוש ברוך הוא, אמר הקדוש ברוך הוא, אתה בשקך ותעניתך, יעקב יושב בשקו ותעניתו, ואני עומד בבורא אוי רוי של משיח, אתה נמצא בדיכאון, ואני עוסק עכשיו בבריאת תורו של משיח. יוצא ששם בפרשה הזאת נולד משיח. משיח גאולה נמצאת באות וב. ולכן אומר הרוקח, תמצא בכל פרשת וישב מתחילתה ועד סופה, יש שמונה פסוקים שאין בהם וב. למה שמונה? ברית מילה לשמונה, שכל אדם שמתגייר עובר את ברית מילה. אז יש לנו כאן שמונה, כנגד זה שמונה. יפה מאוד. למדנו מה? שהאות וב יישם אלה גאולה. יפה מאוד. אם למדנו את היסוד הזה, שהאות וב היא סמל הגאולה, נוכל לראות דבר נפלא. כתוב בתורה בסוף פרשת בשלח, ויבוא עמלק וילחם עם ישראל מרפידים. אחרי שהוא בא להילחם, מה כתוב בפסוק? כי יד על כס יה מלחמה להשם בעמלק מדור דור. מה חסר? חסר א' לכיסא, כס ולא כיסא. ומה חסר? חסר ו' ו-ה' לשם השם. כי יד על כס יה מלחמה להשם בעמלק. יה ולא הוויה, במקום כיסא, יש לנו כס. אומר הפסוק, כי בחר השם בציון, כאשר הקדוש ברוך הוא יחזור בחזרה לירושלים, מה יהיה אז? איבה למושב לו. מה יהיה איבה? האלף ישוב בחזרה לכיסא, והו' וה-ה' יחזור בחזרה לשם השם, לשם הוויה. וזה מה שנאמר, הוא קיים, הוא שמו קיים, וחיסון נכון, אם הוא קיים, יחזור ה' והו' לשם השם, ויחזור ה' לכיסא, וכיסו קיים, ומלכותו ואמונתו לעד קיימת. לכן לקח אליהו נביא, לקח יעקב, ה' פעמים ו', למה ה' פעמים ו'? כי משם השם חסר לך מה? את האות ו' וה', ואז ה' וה' יתחברו ביחד. מתי שיבוא משיח צדקנו? אז לכן יש לך ו' וה' מחוברים ביחד. עד כאן יש לנו יסוד נפלא. אם ככה רבותיי, אני רוצה ללכת לעוד נקודה אחת. האות ו' היא סמל לגאולה. רוצים ראיה? בוא נלמד, מופיע בשלה הקדוש. השלה הקדוש כותב דבר נפלא. בפרשת וערה, פרשת מכות מצרים, שבע מתוך עשרת המכות, מגיעים למכת ערוב. כי אם אינך משלח את ימי, הנני משליח בך ובעבדיך ובעמך ובבתיך את הערוב. ומלאו בתי מצרים את הערוב וגם האדמה אשר הם עליה. והפלאתי ביום ההוא את ארץ גושן אשר עמי עומד עליה, לבלתי יהיה שם ערוב. למען תדע כי אני השם בקרב הארץ. והפסוק הבא, ושמתי פדות בין עמי ובין עמך, למחר יהיה האות הזה. כותב בעל הטורים, פדות ג' במסורה. דין, כאן. ושתיים מלאים. כאן כתוב פדות, מה כתוב? פי, דלת,
תו, בלי וו. ושתיים מילים, פדות שלח לעמו, תהילים קוף י' א', וארבעים עבדות, תהילים קוף ל', יש לנו בדות מלא. מה זה? אומר השלה הקדוש, כמה בדות חסר, למה? כי אנחנו במצרים, אם אנחנו במצרים, אנחנו נמצאים עדיין בתוך הגלות, אבל לעתיד לבוא, מה יהיה הבדות יהיה? מלא. מה יהיה מלא? זה מה שכתוב, שלח, בדות שלח לעמו, שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו. אז מה תהיה תוספת? מה תהיה תוספת וו? אומר הפסוק, ושמתי פדות בין עמי ובין עמך, כאן הבדות היא חסרה. למה היא חסרה? כי אנחנו בגלות. אבל למחר, כשתבוא הגאולה, יהיה האות הזה, תתווסף האות י' למילה אות, ותתווסף המילה אות י' למילה אות, יהיה האות מלא, יהיה בדות מלא, ואז בדות מלא, זאת תהיה הגאולה השלמה. עם אלה הדברים, בעזרת השם, אני רוצה לקחת את הנקודה, ולמלא איתה עוד נקודה אחת, בעזרת השם, לפני שאנחנו מסיימים. רבותיי, לפני חודש ימים, אולי אני אתן עוד תוספת אחת מספר אמרי שמאי. אומר הרב שמאי גינזבורג, בספר שלו אמרי שמאי, הוא אומר דבר יפה מאוד. רבותיי, תפתחו פרשה סיטרוי, שהתורה מדברת שם על מעמד הר סיני, כתוב בפסוק. וכל שופר חזק מאוד, ויחרת כל העם אשר במחנה. אומרת התורה, כל שופר חסר וב. כל כתוב קוף למד, בלי וב, ושופר חסר וב, שין פי, ריש, יפה מאוד. מה זה? שופר של הר סיני היה חסר. למה? כי זה שופר של מעמד הר סיני, אבל כולנו מבקשים כל יום תקע בשופר גדול לחירותנו. מה זה? השופר הגדול, אומר הנביא, זה שופר של קיבוץ גלויות שנאמר, והיה ביום ההוא, יתקע בשופר גדול, ובאו העובדים מארץ אשור, ונידחים מארץ מצרים. כאן כתוב שופר מלא, כאן יש את השופר של הגאולה, שנאמר, והיה ביום ההוא, יתקע בשופר גדול, כשיבוא משיח צדקנו, הגאולה הזאת תהיה בקול גדול. כאן כתוב חסר, כי זה היה במעמד הר סיני. אבל בשעת הגאולה עתידה שיבוא משיח צדקנו, שם ודאי יהיה בעזרת השם. קול מלא, עד כאן הדברים. שוקותים רבותינו. אם ככה רבותיי, בסייעתא דשמיא, בוא נלמד עוד נקודה אחת. לפני חודש ימים חגגנו את ליל הסדר. אתם זוכרים עוד ליל הסדר? בשבת האחרונה היה 30 יום מליל הסדר. אתם זוכרים? בטח עוד יש לכם מצות בסייעתא דשמיא. רבותיי, שתינו 4 כוסות בליל הסדר. אתם זוכרים? 4 כוסות. למה שתינו 4 כוסות? למה 4 כוסות? כנגד 4 לשונות של גאולה. אחד הפירושים, אחד אומר כנגד 4 פעמים כוס, שכתוב אצל פרו, בחלומו של שר המשקים. טוב, עוד בכמה וכמה תירוצים. אבל לא גמרנו עם 4 כוסות. השארנו על השולחן, כל אחד השאיר על השולחן מה? כוס של אליהו הנביא. ואיפה? עוד נשאר לכם הכוס. כוס של אליהו הנביא. מה עושים איתו? מכסים אותו, ובבוקר עושים עליו קידוש. נכון? כולנו הם שושים. כמה זה אבי במצווה, יהיה עוד מצווה. אם אתה לא מכסה, זה יין שהיה מגולה, אסור. אבל אם זה מכסה אותו, אתה יכול לשתות, יפה מאוד. איזה 4 לשונות של גאולה שתינו כוסות? איזה? והוצאתי, והצלתי, וגאלתי, ולקחתי. אלה 4 הלשונות של הגאולה. רבותיי, בשביל מה שמים כוס של אליהו? בשביל מה? כיוון שישנו עוד גלות הגאולה אחת שעדיין לא הגאלתי. איזה? והוצאתי, והצלתי, וגאלתי, ולקחתי. מה הגאולה הבאה? והבאתי אתכם אל הארץ. הבאתי אתכם אל הארץ, עדיין לא היה. מתי יהיה? בעזרת השם, כשיבוא משיח, צדקנו בעזרת השם. ואז ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הרסיו, אז תהיה הגאולה השלמה. אז יהיה. לכן שמים כוס של אליהו מתי? כנגד הכוס של והבאתי אתכם אל הארץ הזאת. מה זה בא לומר? ריבונו של עולם, אנחנו מחכים לעד יום הגדול הזה שתשלח לנו את אליהו הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא, והשיב לבנים, השיב לבבות על בנים ולבנים על אבותם, לכן שמים את הכוס הזה. מה אומר הכוס הזה? נזכור ריבונו של עולם, אתה תושיע אותנו מארץ מצרים, אתה תגאל אותנו, אתה תביא לנו את הגאולה. אם ככה בסייעתא דשמיא, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, נוכל להבין דבר נפלא ביותר. רבותיי, עד עכשיו למדנו שיש 5 לשונות של גאולה. והוצאתי, והצלתי, וגאלתי, ולקחתי. אבל יש עוד אחד, והבאתי. זה הכוס של אליהו, והבאתי, זה הכוס האחרון. אם שמתם לב, אומר הספר שבילי פנחס, 5 פעמים וב. והוצאתי, והצלתי, וגאלתי, ולקחתי, והבאתי. יש לך 5 ובים כנגד 5 לשונות של גאולה.
הלך יעקב אבינו ולקח ערבון מליהו הנביא 5 פעמים דווקא את האות וב. למה? כי כל אחד מהגאולות המנויות כאן בארבעת הכוסות, בפסוקים בפרשת וירא, הכל מתחיל באות וב, כי זה לשון של גאולה, תמיד היא באה בלשון וב. נקרא בעזרת השם בעוד שבועיים, היום בערב, אנחנו בעוד שבועיים נהיה בליל חג השבועות, יום שישי יהיה בעזרת השם חג השבועות, יום הזה נקרא את מגילת רות, מגילת רות כל כולה בוובים, כי זה היסוד הגדול של ביאת המשיח, הכל נמצא באות וב, זה החיבור שלנו אל הקדוש ברוך הוא דרך האות וב, פרשת וישב, לדת פרץ, לדת המשיח שנולד ממנו יצא איש פרצי, למה פרצת עליך פרץ, זה הגדולה, הדבר הגדול של הגאולה השלמה, שכולנו מצפים ומייחלים לה. מסיימים בעזרת השם את פרשת השבוע, פרשת בהר בחוקותיי, מסיימים חומש תורת כהנים, מתוך תקווה וציפייה לקדוש ברוך הוא, קראנו פרשת תורת כהנים, כולנו מצפים לראות כהנים בעבודתם ולוויים משירם ולזמרם, מצפים לראות את ביאת גואל צדק. אני רוצה מכאן לפנות אל הקדוש ברוך הוא בבקשה על יהודי, תלמיד חכם גדול מאוד, רבי שלמה בן שמחה, שנמצא במצב רפואי קשה, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה בתור שאר חולי ישראל, והקדוש ברוך הוא כשנאמר חזק חזק ונתחזק בעזרת השם בשבת קודש, שהקדוש ברוך הוא יחזק את כל עם ישראל בשעות הקשות האלה, ונזכה כולנו בעזרת השם לראות למשיח צדקנו במהרה בימינו אמן.